אני עדיין חושבת, מותר לי מה שהוא חושב, ואז אני צריכה לבדוק את כל מה שאני חושבת מחדש. לפי דעתי, אמנות קונספטואלית, אני הגדרתי את זה להניב טוב. מה אמרת לך? מילה. כן, זה מתעסק במילים, בהגדרות, באמנות כאילו שלא קונספטואלית, מתעסקת ברעיון כאילו דרך פיגורטיביות, לא דרך המילים. זה הקוף של יניב! זה שלך! זה של יניב! כך זה מעסיק הבנה! אבל הוא בנה אותו! כך זה מעסיק! אבל הוא בנה אותו! I built the monkey! וואו! I built the monkey! מה זה היה? יניב אמר שאם הוא קונה... ואני מתייחסת לדימוי קודם כל ואחר כך לרעיון. בגלל זה בשבילי זה לא אמנות קונספטואלית. אם אתה בונה קוף, כל אמנות היא קונספטואלית בסופו של דבר, לא יעזור. זה? מוציא את המילים מפי ואין לי מה להגיד. זהו. כן, קוף מקסקסים של דג!
תגידי לי מי יש שם. יש משהו. של יעלי.